משתזף לי. איזה יופי, איזה כיף זה. לא חשבתי שאני אוכל להשתזף במיינקראפט, כי אתם רואים את האור שלי, יש לי אור ממש בעיר הזה. יישרף ממש מהר, זה... בואו נצא מפה, נצא מפה. יוצאים, אתם לוחצים שיפט, ולשבת, אתם לוחצים קש ימני. מאוד נחמד, מאוד נחמד. ואם אתם רוצים להוריד את זה, אז אתם פשוט תלחצו עם זה ו... פוף, זה ייעלם. מה? מה קרה לזה? רק אני רואה שזה נעשה אותו קטן. מה, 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 רגע, משהו מוזר. אוי, זה חמוד, זה... לא יודע מה קרה פה, אבל זה לילדים קטנטנים, אתם יודעים. זה למבוגרים וזה לילדים קטנטנים, אוקיי? אז כן, זה המגבות. בואו נמשיך הלאה. בואו נראה מה יש לנו. יש לנו את זה, כן. אוקיי, אז מי שלא אוהב לשבת על מגבת, כי לא יודע, זה לא נוח לו והוא מפונק מדי, אז יש את הדבר הזה. בואו נראה, נשים את זה ככה. וואלה, איזה יופי, זה נראה מאוד נוח, אני חייב להגיד, בואו נעשה את זה. איזה יופי זה, תראו את זה. מי שמפונק ולא אוהב מגבות, אז הוא יכול לשבת על זה וגם להשתזף לו. מאוד מאוד נוח, כמו שאתם רואים. אז כן, זה... כיסאות כאלה. אשכרה באמת נראה מציאותי, באמת. תראו את זה. ממש נחמד. כבר שימו לב איך החוף שלנו נראה... בואו נשים לנו פה אחד כאן. יופי, טוב. בואו נמשיך הלאה. יש לנו עוד כמה דברים. בואו נראה. אוקיי. אז כן, הדבר הבא שלנו זה למי שאוהב לשחק בחול. יש לנו את זה, אוקיי. לפני זה, לפני מי שאוהב לשחק בחול. אז יש לנו את זה, נכון? אבל יש כאלה שלא אוהבים להשתזף. כמוני, אני שנולך לים, אני לא תמיד אוהב להשתזף, אתם יודעים, אחר כך כל האור שלי שורף את זה. אז יש את הדבר הזה. אתם רואים את זה? קוראים לזה אומנות. עכשיו, אם אתם רוצים לא להשתזף, אז אתם פשוט לוחצים על זה. לוחצים על זה. לוחצים על זה. וואו, אתם ראיתם את זה? וואו, פשוט מדהים. נפתח, וזה הפך להיות שמשייה קטנה. עכשיו אתם יכולים לשבת לכם פה, ולא להשתזף. חמוד. אז כן, זאת השמשייה שלנו, והיא נפתחת במסגרת ממש מגניב. תסגרי. אמרתי שאת נפתחת במסגרת, תסגרי. או, איזה יופי. גם שזו אנימציה מאוד נחמדה. אין. מתי שהיא רוצה לעבוד, היא עובדת. איזה יופי. אוקיי, זאת השמשייה. ועכשיו אנחנו עוברים לאנשים שהם חובבי החול. כן, אני אחד מהם, אני פשוט מת לשחק בחול שאני הולך לים, זה פשוט כיף, לא יודע למה, ממכר כזה. אז יש לנו פה כמה דברים שאנחנו יכולים לבנות איתם. סנד קאסל, שזה ארמון. אז בואו נעשה את זה, בואו נשים לנו פה אחד. בואו נראה דוגמה לארמון שאתם יכולים לבנות. וואלה, שימו לב, איזה יופי. זה לא מתקרב לרמה שאני בונה בחוף הים, אני בונה כזה ארמונות איזה 100,000 מטר כמו מגדל אייפל בפריז. כן, זה נחמד, אבל תראו את זה, באמת מוסיף, כבר תראו איזה חוף ים יפה יש לנו פה, מדהים. אז כן, זה אחד שכבר הגיע מובנה פה, אבל אתם יכולים גם לבנות אחד משלכם. אז בואו ננסה, יש פה כל מיני חלקים, אז בואו ננסה לבנות לנו איזה ארמון יפה. נעשה לנו ככה, זה החומות, נשים לנו עוד אחד פה. ואז יש את זה, חומות כאלה, פק, פק, איזה יופי. ועכשיו נעשה לנו פה בור, כי ככה זה הקלאסי, ככה כולם בונים ארמון, אל תגידו שלא, תמיד בונים ואז עושים חור, נכון? אל תשקרו, ככה בונים ארמון. בואו נעשה את זה ככה, ככה זה טוב, ונעשה ככה, יופי. עכשיו נעשה לנו, חומות לכיוון הזה, ונוסיף לנו זה. כבר מקבל צורה יפה. בואו נעשה גם פה, ועכשיו עוד חומות, נסגור את כל העניין. אתם יודעים מה טוב במיינקראפט? שאין פה גלים. אתם יודעים מה קורה
ים האמיתי. אתם בונים כזה ארמון מושקע יפה, ואז אתם הולכים לאכול איזה ארטיק או איזה אבטיח חסיסי, ואז אתם חוזרים והארמון שלכם פשוט מת. אתם אומרים כזה, מה? איך זה קרה? אז אתם רואים שזה גל בא והרס לכם את כל הארמון. זה די מבאס. אז הנה, יש לנו ארמון, ובואו נוסיף משהו באמצע, בקישוט מדהים. וואלה! שימו לב, לזה אני קורא קלאסיקה. זו אומנות. באמת יפה. באמת יפה. אז אתם יכולים לבנות מה שאתם רוצים, פה יש לכם את כל החלקים, ואתם יכולים גם להוריד חלקים. אוי, וואי, ראיתם זה אדיר, זה תפלו. בום. אדיר, אדיר. מאוד נחמד. אז אתם יכולים לבנות, להוריד מה שבא לכם. תנו לדמיון שלכם ליצור לכם פה איזה ארמונות יפים. וכן, אלו כל החפצים שיש פה. לא יותר מדי, אבל דברים מאוד מאוד חמודים וכיפים, שיכולים להפוך את הים פה למשהו הרבה יותר כיפי. וכן צופים, עוד פעם אני מאחל לכם שיהיה לכם חופש מאוד מאוד מענה. אני מקווה שיהיה הרבה סרטונים בחופש, נעשה תוכן מיוחד. באמת, באמת, אנחנו בים, אין גשם בים, מה זה? כן, אז איפה היינו? כן, אני רוצה שיהיה לכם חופש מאוד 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 מענה, אז אנחנו ננסה לעשות כמה שיותר תוכן מעניין בערוץ. וכן, אני אשמח אם תרשמו לי בתגובות מה התוכניות שלכם לחופש, ומה אתם רוצים שאנחנו נעשה בערוץ. אם אתם רוצים שנעשה משחקים שונים חוץ ממיינקראפט, נעשה סדרות כלשהם, מה שאני יכול להגיד לכם שנעשה לייב סטרימים סוף סוף נעשה, אז תהיו מוכנים לזה. וכן, תרשמו בתגובות, ואנחנו נתראה בפעם הבאה. חופש נעים לכולם, יאללה ביי.